שלום וברוכים הבאים לתוכנית החדשה של בן גרימר, רדיו נזרת. קולגייט, משחה לילדים קטנים, בריא, ויש גם עכשיו בטעמים טעימים. אזהרה, אסור מתחת לגיל 3 ואסור לאכול. שלום, אנחנו בהמשך מיוחד היום ברדיו נזרת, והיום שיחה עם פוץ. שלום בן. פוץ, מה קורה? הכל בסדר. אז תגידי לי פוץ, איך את בעצם מחטטת בה? תשמע, אין לי אצבעות, יש רק כף יד מאוד עבה. אז אני לוקחת כזה או שיפוד או קיסם, תלוי ברמה שיש, ותוקעת את זה בתחת, מוציאה את המון, ואז זורקת את זה לפח. תודה רבה פוץ, ועכשיו עוד פרסומות קצרות ונחזור. שלום, והיום במבצע של הוואי 1+1. תקנו עכשיו שמפו הוואי מרכך פלוס שמפו. ועכשיו יצא ווינדאוס ויסטה תלת ממדי רק היום בחנויות עם תמונות של פוץ מתנה. ביץ בוץ. כן, והגענו לעוד שידור מיוחד של בצבוץ עם פוץ היא ובן הוא ובצבוץ הוא ובן הוא. עכשיו נחזור למשחקי מילים מעניינים עם רגע ודודלי. עכשיו נעשה משחקי מילים עם פוץ. הוא בצבוץ הוא פלוץ הוא כולנו פה. יש פלוץ בהפקה, תעצרו את הסרט. סליחה על קטע מביך זה, וחזרנו לשידור שלנו כרגיל. רגע ודודלי. היי רגע. יש סיפים בהפקה. תודה רבה, ופה נגמר עוד יום מרגש ברדיו נזרת.